אתה מבין שכל החיים זה ככה. באמת, כאילו מה זה משנה, גם איך אני אגמור? אבל זה לא רגשי. אני מחדד לי פה לבור. מה זה משנה, מה אני אעשה? אני אסביר אותם. נגיד שמישהו אומר לך, תקשיב, בבקשה, אני צריך שתיקח את האוויר ששם, תביא אותו מפה. אתה אומר לו, אוקיי, בסדר. מה זה, מה אתה עושה? אתה הולך ולוקח את האוויר ששם, מביא אותו לפה. ואז אתה אומר, רגע, מה אני עושה בעצם? לא עושה כלום. אז אתה אומר, טוב, אני נשאר פה במקום. ואז הוא בא אליך באמצע רוב, ואתה אומר לך, מה, למה אתה לא מביא את האוויר? מה אתה אומר להביא את האוויר? אם אני מביא אותו. אני אומר לך, לא נכון, אתה לא מביא אותו, אני קורא שעתיים לא עבדת. הוא אומר, אבל מה אתה רוצה, שאני אלך להביא את האוויר משם לפה? מה עשינו בזה? אני אומר לך, תקשיב, אתה צריך את האוויר ששם, להביא אותו לפה. ואתה לא מבין מה הוא רוצה ממני, מה עובר עליו, איזה אוויר, מה הוא מדבר. עכשיו, יותר גרוע מזה, אני גם אומר לך, את האוויר ששם תביא לפה, אחרי שתביא אותו לפה, תחזיר אותו לשם ותביא אותו לפה עוד פעם. ובכלל, אתה אומר, כאילו, גם חשבתי שאני מבין, עכשיו לא מבין כלום. עכשיו, אני מסביר אותו דבר, עכשיו, בן אדם כזה, היית רוצה לעבוד בכזאת עבודה? אתה תלוי כמה הוא משלם, נכון? אבל אם הוא גם לא משלם כלום, אומר לך, אתה יודע מה היה התועלת שלך? שאתה הבאת את האוויר משם לפה. זה התועלת, מה זה לא מספיק טוב עבורך? פתאום, מה שאני רוצה לעשות? מה זה נתן לי בכלל? מה, אני משוגע לגמרי? אבל כל המרדף אחרי הרצונות הוא אותו דבר. אתה לוקח חיסרון ואתה מעביר את החיסרון מפה לפה. נו. קודם חסר לך משהו, עכשיו אתה לוקח, זה כמו נגיד שיש לך בתשבצים האלה, שיש לך כזה פאזל עם מספרים, ותמיד אחד חסר כדי שתוכל להזיז. אתה אומר, אני רוצה למלא את החיסרון, אז אתה מזיז אחד לפוני החיסרון פה. אני אומר, נזיז אחד לפוני החיסרון פה. כן, אתה לא יכול, אתה רק מעביר את החיסרון. כאילו שיש לך הישגים. כאילו התחתנת, יש קצת כסף. אבל רק שינית את החיסרון. עכשיו, מה אני אומר? השאלה היא, האם יש לך יכולת לדמיין כל כך הרבה, שיהיה לך דמיון כל כך חזק, עד כדי כך שאתה תדמיין את החיסרון שיהיה לך אחרי שתשיג את מה שאתה רוצה, עד כדי כך שאתה תרגיש רק כמו שאתה מרגיש עכשיו. וכשאתה תרגיש שם רק כמו שאתה מרגיש עכשיו, מצד יהיה לך, יהיה לך הרבה יותר רק, תגיד, אוקיי, אז נדפקתי לגמרי, מה עושים עכשיו, ואז אתה תרצה לצאת מהמשחק, ואז לא יהיה לך שום חיסרון, ואז לא יהיה לך שום חיסרון. מצד שני, אתה פה? יפה. מצד שני, אתה תרגיש פחות רק, תגיד, אוקיי, אז מה אכפת לי, למה לי לנסוע עד לשם, אם בכל מקרה אחר כך אני אהיה חסר לי את אותו דבר. אם נגיד לדוגמה, נגיד אתה רעב, נגיד, אתה עכשיו באמצע הלילה, נגיד רעב ורוצה לחם, ואתה, למה, מה אתה עושה? אם נגיד זה הבוקר, אתה הולך למכולת, נכון? ואם זה לילה, אתה יודע שזה סגור. זאת אומרת, אין טעם ללכת עד לשם ושזה יהיה סגור. גם אני מתאמץ וגם חסר לי לחם, מה התועלת? אבל זה אותו דבר לגבי הרצון. זאת אומרת, אני אמלך עד לשם, אני אשאר עם חיסרון כמו בשביל מה לנסוע עד לשם. אתה הבנת מה אני אומר? עכשיו עוד פעם, זה באמצעות הדמיון. אז אני אסביר אותם, באמצעות הדמיון, אם יש לך דמיון מספיק טוב, אתה יכול לדמיין כל כך חזק את מה שקורה שם, עד כדי כך שאתה כבר תרגיש את כל ההנאה שיהיה שם. הרי באנשים יש להם בעיה בדמיון. מה הבעיה בדמיון? נגיד בן אדם מדמיין שיהיה לו רע, והוא לא רואה שאחר כך הרע הזה ייגמר, או שהוא לא רואה שהרע הזה יתהפך לטוב. אותו דבר, גם הבעיה הפוכה. הוא מדמיין שלא טוב, והוא לא רואה שהטוב הזה ייגמר או שהטוב הזה יתהפך לרע. זה הבא, הוא דימן עד חצי הדרך. הבעיה זה תמיד שאנשים בורחים מהחדר ניתוח באמצע הניתוח. אני מסביר עוד פעם. אם נגיד רע לך, ואתה לדוגמה תדמיין, תמיד, אוקיי, יהיה לי רע. ואז מה יהיה אחרי שיהיה לי רע? הרי ממה אתה מפחד? שיהיה לך רע לתמיד. עכשיו, אם תגיד, אוקיי, מה יהיה אחרי שיהיה לי רע? אוקיי, הרי לא יכול למשך זמן להיות לי רע, כי כדי שיהיה לי רע, אני צריך לרצות את הטוב. אם אני כבר אשכח את הטוב, אז כבר הרע לא יכול להיות רע. אז צריך לבוא לאיזה טוב אחר, כדי שיוכל להיות רע, צריך להיות טוב אחר. ואז הרע זה בעצם, אז בטוח יהיה לי טוב כדי שימשיך הרע. אז הרע הזה לא ימשך לנצח. ודבר נוסף, וכשהרע הזה ייגמר, גם במקרה, אז גם יהיה לי הרבה יותר טוב מזה שהוא נגמר. כי זה יזכיר לי את החיסרון. מה שיהיה יתרון, אני פתאום ייהנה. אז אנשים מפחדים מהרע, כי הוא רואה רק את השלב הבא, שהוא עושה צעד אחד, יהיה לי רע, לא רוצה. ואותו דבר, לגבי הטוב, למה בן אדם רוצה את הטוב? הוא אומר, יהיה לי טוב, והוא חושב שזה יהיה לנצח. אבל מה, אתה לא יודע שאחרי הטוב הזה לא יכול להימשך לנצח הטוב, כי אם שכחת כבר את החיסרון, אז כבר לא יכול להיות לך טוב, אז כדי שיהיה לך טוב, צריך להרגיש רע. ודבר נוסף, אם אין לך כל כך טוב, גם אתה תרגיש רע מזה שאחר כך אין לך אותו, מי שיווצר לך פחד לאבד אותו. מבין, עכשיו השאלה היא, וכמה בן אדם יכול להשתמש בדמיון שלו, בשביל לדמיין את הטוב שיהיה, נגיד שאתה מדמיין את הטוב, ואני מדבר במה לא הרצינות, נגיד שטוב, נגיד שאתה רוצה משהו, ורע לך מזה שאין לך אותו, אז תתחיל לדמיין שיש לך אותו, ותתחיל לדמיין כמה טוב לך שיש לך אותו, ואז אתה תרגיש עוד יותר מזה שאין לך אותו, אבל תמשיך עם הדמיון עוד יותר, ותדמיין שיש לך אותו, ותדמיין שאתה נהנה,
ותיכנס לתוך ההנאה הזאת כל כך חזק בדמיון, עד כדי כך שתחשוב שכבר יש לך את זה עכשיו והכל וזה וזה וזה, עד שתרגיש, אוקיי, בסדר, אז כאילו, אז מה אם יש לי את זה? זה גם מתחיל למצות את עצמו. ואז קודם כל כבר הגענו לשלב שתראה שיש לך חיסרון באותו מידה כמו היום. לא, ואז אתה כבר תראה שכבר נוצרים גם חיסרונות חדשים, עד שאתה ממש תראה שיראה לך בדיוק כמו עכשיו. בדיוק כמו עכשיו. עכשיו, זה אחד הדרכים להתמודד עם תחושה של חיסרון. כשאתה תדמיין מה חסר לך, כשאתה מדמיין את הטוב, תדמיין שאתה משיג אותה ודמיין שיש לך עוד חיסרון. זה לא אומר לך זה יותר פשוט. עכשיו, אותו דבר לגבי הרע. אבל אתה לא יכול לדמיין שלא חסר לך כלום. מה ההבדל בין לדמיין שלך לדמיין שלי? כי תדמיין שלא חסר לך כלום אי אפשר, כי אין אפשרות שלא יחסר לך כלום. לדמיין שאם יהיה לי זה יהיה חסר לי, ועוד איך שאפשר, כי זה באמת ככה. אתה הבנת מה, אמרתי בכלל, תקשיב, יש הרבה תיאוריות בעולם, אני מביא עכשיו תיאוריה אחרת. מה זה תדמיין שלא חסר לך כלום? מה חסר לך? מה אתה צריך כאילו שיהיה לך טוב? תחליט שטוב לך. אתה לא יכול, אבל אתה צריך תחושה של שלמות. מה? אז אמרתי לך, יש דבר אחד שאתה לא יכול לדמיין שיש לך אותו, אתה יודע מה אתה לא יכול דווקא לדמיין? אתה לא יכול לדמיין שאתה מרוצה למציאות במאה אחוז. אתה יכול לדמיין הכל, אתה יכול לדמיין שאתה אלוהים, אתה יכול לדמיין שאתה עבד. אתה יכול לדמיין שאתה אלוהים, אתה יכול לדמיין שאתה כל יכול, אתה יכול לדמיין שיש לך הכל, אתה יכול לדמיין שאין לך כלום, אתה יכול לדמיין הכל, יש דבר אחד שאתה לא מסוגל לדמיין. אתה לא מסוגל לדמיין שפעם אחת אתה תהיה מול המציאות ותגיד לה אני מרוצה ב-100%, לא מפחד מכלום, כל מה שאת רוצה מקובל עליי. פעם אתה לא יכול לדמיין את זה. אתה יכול לנסות לדמיין את זה, אתה לא יכול לדמיין את זה ב-100% כי זה לא אפשרי ברמה הטכנית. יש דברים שטכנית אי אפשר להשיג אותם. כי אם אתה קיים, עצם זה שאתה מדמיין שאתה קיים, אז אתה כבר מדמיין שיש לך רצון. אתה לא יכול לדמיין שאת עצמך קיים בלי רצון. אין אפשרות לבן אדם לדמיין את עצמך. למה אני צריך לדמיין את עצמי שאני קיים? אם אני קיים, למה אם אני קיים אני מפדיל? למה כאילו אני לא קיים כאילו הוא קיבל בתור כאילו מציאות? בוא לא נעבור נושא עכשיו. כל יכול לא שמע אותך מהרצון, הבנתי. לא. כל יכול, זה... אתה כל יכול חוץ מדבר אחד, יש דבר אחד שאתה לא יכול. אתה לא יכול להפסיק לרצות. עכשיו אני מסביר עוד פעם כמה דברים. דבר ראשון, על הקטע של הדמיון, שאם אתה רוצה משהו ואין לך אותו, אתה יכול לדמיין שיש לך אותו, ושזה כבר לא מעניין אותך יותר, אבל להיכנס לזה בדמיון חזק, שיש לך זה וזה כבר לא מעניין אותך יותר, ועכשיו יש לך חסרונות חדשים שהם גרועים בדיוק כמו היום. כמו נגיד לדוגמה בן אדם ש... נגיד אומר רע לו, למה רע לו? הוא לא מממש את הפוטנציאל שלו. אוקיי, אז הוא רע לי, אני לא רוצה לחיות, לא ממש את עצמי וכו' וכו'. ואז תממש את הפוטנציאל שלך, אבל תדמיין שאתה ממש את כל הפוטנציאל שלך, עד כדי כך, שעוד פעם רע לך, באותו מידה, אתה אומר, אני מרגיש שמציד את עצמי, שאין לי יותר מה לעשות, לא כי הוא רוצה להתאבד. או הוא רוצה להתאבד כי הוא מרגיש שהוא לא עושה שום דבר עם החיים שלו ורע לו, והוא רוצה להתאבד כי הוא מרגיש טוב, והוא מציד את עצמי, אין לי לאיפה להתקדם, אני לא יודע מה לעשות עם עצמי, כמו מה שזה, השניים רע להם. או רע לו שהוא לא מממש את הפוטנציאל, והוא שמימש את הפוטנציאל, רע לו מזה שהוא כן מימש את הפוטנציאל, אומר, אני מציד את עצמי. הוא אומר לי שאני לא מממש את עצמי, והוא אומר לי שמימש את עצמי. זה, אתה אומר, זה שמממש ולא מממש. אז הוא רע לו משניהם, מצד אחד רע לו שהוא לא מספיק מממש, מצד אחד רע לו שהוא גם מממש. מצד שני, יכול להיות שטוב לו משניהם, אבל זה כבר בחירה חופשית. לא, טוב לו, קצת טוב. אז יש אנשים שלמזלם הגרוע רע להם משני הצדדים. הוא אומר, איזה מסכן לי שאני לא מממש את הפוטנציאל שלי שם, וזה משעמם לי שפעמשתי את הפוטנציאל הקודם. יש אנשים שטוב להם, שאומר, איזה כיף לי שעוד לא ממשתי את הפוטנציאל שם, ואיזה כיף לי שפעמשתי את הפוטנציאל הקודם. זה כבר הבחירה שלך איך להסתכל על הדברים, ומה יצא לך מכל דבר? אז יש יתרון חיסרון, כי אם אתה תהיה מרוצה גם יש חיסרון, אם אתה תהיה מרוצה גם יש חיסרון. עכשיו נמשיך עוד פעם. אחד, דבר ראשון, כשיש לך חיסרון, עוד פעם תדמיין את עצמך ממלא את החיסרון. כשראה לך מזה שאתה רוצה דבר טוב, תדמיין את עצמך ממלא את החיסרון, ותיכנס לתוך המחשבה הזאת, כל כך רחוק תלך עם המחשבה, עד שממש תחווה את כל הדברים הטובים, עד שתחווה אותם כבר ממצים את עצמם, עד שתחווה כבר את הדברים הרעים שמתעוררים אחר כך, ואז תגיד לך, מה, אני טיפש, למה לי לנסוע עד לשם? בשביל החסרונות שיש בדרך, מה התכלית של הדבר? כמו שאתה אומר, אתה רוצה לשבת ליד הרבה. יש נקודות איך לדמיין טוב יותר? מה? יש נקודות שיכולות לעזור איך לדמיין טוב יותר? כן. אני מנסה... אתה רוצה משהו? איך מוצאים לי דמיון כזה חרף גדול? כן, למשל אני מרגיש שאין לי כסף. איזה חזק, מה? אז אני אסביר לך, איפה פעם מניפולציה שעשית? אבל אתה לא יכול להרגיש רע יותר מה שאתה יכול לדמיין.
הדמיון כבר פועל. למה זה דמיון ולא מחשבה? תודה, כי אתה יכול לחשוב על ההווה. דמיון זה כאילו הבדל בין מציאות לדמיון. לחשוב, אתה יכול לחשוב, מי אמר זה חיסרון. אבל דמיון זה כאילו לחשוב משהו שלא קיים כרגע. איך אני מתגבר? עכשיו רגע, רגע, לפני כן, אתה תבין את הנקודה לפני כן. מה הצד השני של המטבע? הצד השני של המטבע אומר, תחשוב על ההפך. זאת אומרת, אם אתה חושב, הצד השני אומר, אם אתה מפחד שיהיה לך רע ממשהו, ואתה מפחד, הרי לא רע לך עכשיו, אתה מפחד שיהיה לך רע מחר. תחשוב על הדבר הרע שאתה חושב שיכול לקרות לך. נגיד אפילו לדוגמה, נגיד שעכשיו אין לך כסף. תראה, יש מה אומר, אני מפחד שלא יהיה לי. יש מה שאומר, עכשיו אין לי. אבל למה רע לך מזה שאין לך עכשיו כסף? מזה שעכשיו אין לך, לא אין לך עצמא אכפת לך. לא, אבל רע לי מזה שאני רעב. אה אכפת לך מזה שאתה רעב? לא, כי אני מפחד שאם אני רעב, שאני ימות, נגיד. אפילו נגיד שעכשיו אני מרביצים לך, נגיד. נניח. למה, מה אכפת לך כל כך שמרביצים לך? אם אומרים לך, זה נגמר בעוד שנייה. אכפת לך שמרביצים לך עכשיו? נגיד שמרביצים לך הכי חזק, אומרים לך, שנייה זה נגמר, ספור עוד שלוש, יסתיים. אוקיי, אם אתה בטוח במאה אחוז שזה מסתיים בעוד שלוש שניות, אוקיי, אז עוד שלוש שניות אני סובל, נגמר. כן, אתה אומר, לא, אבל זה הולך להימשך. זאת אומרת, אתה חושב על העתיד. אתה הבנת למה אתה שם? נגיד שאין שום דבר רע, הוא לא רע בגלל אותו רגע, רע הוא תמיד בגלל העתיד. זה חוויה, הרגש לנו של הרובה הרע, לא? כן, אבל למה רע לך עכשיו? כי אתה אומר, אני לא רוצה שזה יימשך בעתיד. או שאתה לא רוצה את זה, אתה רוצה משהו אחר. אני לא רוצה שזה יימשך בעתיד. אם היו אומרים לך... אבל הרי יכול להיות לך זה תופעה שבעבר גם. זה אותו דבר. אז יימשך, אבל זה כבר קרה. אם אומרים לך, אתה עכשיו נגיד רע לך ממש, אומרים לך, תקשיב, אל תדאג, אומרים, אל תדאג, עכשיו רע לך ממש, אומרים לך, אל תדאג, בעוד שנייה זה נגמר. ואתה בטוח במאה אחוז שבעוד שנייה זה נגמר. התחושה? נגיד, זה קרה, אירוע שקרה לפני, נגיד, לפני כמה שעות, והוא מרגיש לה עכשיו. כן, התחושה, התחושה נגמרת בעוד שתי שניות. אכפת לך לסבול אותה עוד שתי שניות? נגיד שעכשיו, נגיד שפגעו בך קודם ועכשיו אתה מרגיש רע, בסדר? אני אומר לך, תקשיב, שתי שניות זה נגמר. אכפת לך עוד שתי שניות לסבול את זה? שתי שניות, מה זה? שתי שניות, טוב, אחת, שתיים, אוקיי, סיימנו. מה אכפת לך שתי שניות? אז אני אומר, לא, אתה אומר, אבל זה לא שתי שניות, זה הרבה זמן. לא, גם שנייה לא רוצים, מה? כאילו למה לסבול שנייה? למה, מה אכפת לך שנייה? זה רק תחושה. לא, אני אתן לך שאלה בשנייה, נו, תסכים. אתה יודע מה התחושה? זה שנייה, זה סתירה. מה זה שנייה? גם שנייה אדם לא רוצה לסבול, למה שאני אסבול שנייה? בן אדם לא באמת אכפת לו, נגיד שנותנים לו מכה. אתה חושב שבאמת אכפת לו מהתחושה שהוא הרגיש לשנייה אחת? אז תחשוב, תביא את הקיצה הקטנה וזהו, מה אכפת לך? אבל זה מורכב משנייה לשנייה שנייה. לא, נגיד שנותנים מה מפריע לך השנייה עצמה שנתנו לך את המכה, מפריע לך המשמעויות של זה, ההשלכות של זה. המשמעויות מתורגמות, התחושה של רגע. אתה מפחד שיהיה לך רע? נגיד. נגיד. אוקיי. אתה רוצה שיהיה לך טוב? כן. בוא נחזור עוד פעם אחת אחורה. אם היית יודע שאף פעם לא יכול להיות לך טוב, כי אין אפשרות שיהיה לך טוב, ועדיין היית רוצה שיהיה לך טוב? לא. הגיוני שלא. אם היית יודע שאף פעם לא יכול להיות לך רע, אתה מגוני, שלא אתה מפחד מהרע. עכשיו, איך יכול להיות שתחשוב שלא יכול להיות לך טוב? או איך יכול להיות שתחשוב שלא יכול להיות לך? זה מסביר על ידי הדמיון הזה. אם אתה נכנס לדמיון, ואתה מבין איך המוח שלך עובד, ואם אתה מבין איך המוח שלך עובד, זה גם חוסך לך את הדמיון, כי אתה יודע שזה חייב להיות ככה. אם אתה מבין איך המוח שלך עובד, זה כבר יודע שזה חייב להיות ככה. זה לא, אין פה, לא צריך לדמיין אפילו, אני בטוח זה יהיה ככה, גם אני לא יכול לדמיין את זה, אני בטוח זה יהיה ככה. אם אתה יודע בוודאות של 100% שטוב זה ביחס לרע ורע זה ביחס לטוב ומחויב שלך רצון בכל מקרה כדי להיות קיים, אם אתה מבין את זה, אז מה זה אומר? זה אומר כזה דבר, שטוב לא יכול להיות לך לאורך זמן. למה? כי אם יהיה לך טוב זה מילת החיסרון, עכשיו נגמר הטוב, וחייב לבוא חיסרון חדש בשביל המשחק, והוא חייב להיות גרוע כמו עכשיו, כי חייב ליצור המשחק. ואם אתה מדמיין את הרע, אתה אומר לא יכול להיות גם רע לאורך זמן. למה לא יכול להיות רע לאורך זמן? כי הרע הוא גם ביחס לטוב. אם אתה נגיד לדוגמה, לא יהיה לך מה לאכול, נגיד יהיה לך הרבה פחות לאכול, אתה תהיה רעב. עוד יום, עוד יום, עוד יום, עוד יום, אתה תתרגל, תגיד, אוקיי, זה מה יש לאכול. זה מה יש לאכול. נגיד בשואה לדוגמה, אם נגיד היו מביאים לו לחם ומים, וואלה, איזה יום טוב, היה לי היום, מה אתה מביא לי לחם ומים, נכון, זה מה שהוא יתרגל. זה מה שאתה, אם פתאום נתנו לו חצי כוס, חצי פרוס הלחם, תלוי, מה הוא תרגל אתמול? אם אומרים לו, אוקיי, אתה אוכל שלך זה חצי פרוסת לחם, וואו, זה אומר, טוב, הביאו לי חצי פרוסת לחם. תלוי, מה אתה רגיל? הרף שלך גם משתנה. עכשיו, כדי להמלל אותך,
אתה צריך שהגרמני יאכל לידך, ושאתה תרצה את מה שהוא אוכל. אלא מה, שאם אתה כבר מתרגל לזה שהוא אוכל ואתה לא, אז אתה כבר לא רוצה לאכול, כי זה לא אוכל שלך. אז מה הוא עושה? אומר לך, בוא, בוא לאכול. אז אתה רוצה לאכול, אז אומר לך, לא. ואם אתה מתרגל לזה, אז אתה אומר, טוב, אני כבר רגיל שהוא קורא לי, אומר לי, בוא לאכול, הוא לא מביא לי לאכול. אז זה לא רק, אתה לא רוצה. אז אומר לך, בוא לאכול, נותן לך לאכול, ואחר כך אומר לך, עכשיו לך תעבוד. אבל אז זה אומר, שבשביל לעשות חווה, הוא צריך לעשות חטוף. אלא מה, כי אם אתה כבר מתרגל, אתה אומר, אוקיי, אז הוא כבר ייתן לי לאכול, ואז הוא ישלח אותי לשם, אז הוא גם לא ייתן לי לאכול. אז אתה כבר לא מצפה, לא, אז הוא צריך להרגיל אותך שיהיה לך טוב, ואז לעשות לך טרה אחר כך. אבל אם אתה מכיר את כל הסיפור הזה, זה כאילו, אתה רואה שתמיד שזה אחד בא, אחד עם השני, ביחד אפילו, אז מה? אז מה? המשחק יכול לשעמם אותך. הוא לא משעמם, הוא לא מעניין בכלל. נו. ואז אתה גם תסבול מזה שזה משעמם, ואז אתה גם לא תסבול מזה שזה משעמם. לא, לא, זה אתה תסבול מזה שזה משעמם. תקשיב, אם אתה מבין את זה עד הסוף, המשחק הזה לא מעניין אותך יותר בכלל, והוא לא משעמם ולא מעניין. נגמר. נשפע לך. אני באמת יש לי תחושה שזה, אבל זה כאילו, זה לא מושלם. זה כאילו, אני פתאום נכנס לזה, פתאום יוצא מזה. פתאום נכנס לזה, פתאום יוצא מזה. אני מתחיל להגיד את הפוק. אני אומר לך, אני ביום שישי. רציתי להרוג מישהו, ושתיים, מה אני יכול לוותר לו? בכל שקודם לא לוותר לו, אני יכול להרוג אותו. אני אומר, אבל מה ההבדל בין זה? איך נכנסתי? תקשיב, תקשיב, בעוד 4 שנים, ביבו את הוידאו הזה. שנייה, הוא חייב לי כסף, לא משנה. ושנייה, אני אומר, קסם, לא צריך את זה, מה יצא את הכאב בו שאתה... שילך קיבינים, את עוד שנייה, לא ממש. לא, אבל השאלה היא אם אתה מסוגל... השאלה היא אם אתה מסוגל... השאלה היא אם אתה מסוגל לדמיין אותך שהוא מביא לך את הכסף עד הבית, עוד עם פיצוי אפילו של כפול, ואז רע לך בדיוק מעכשיו משהו אחר. מה זה ייתן לי אם יש לי ואם אין לי? אם הוא ייתן לי אימא, זה כל העניין. זה כולה כמה ניירות. עכשיו, מה הם יעזרו לי בחיים? כאילו, בוא נעשה כאילו. שיהיה לך יותר את מה שאתה רוצה. כן, זה לא שפתאום הוא נותן לי... אמרתי לך, לא, ואם הוא ייתן לך מיליון. זה פה קצת יכול להיות טיפה יותר לעזור לי. השאלה אם אתה מסוגל לדמיין שגם יהיה לך את המיליון, יהיה רע לך בדיוק כמו היום. זו השאלה. בחוויה, בחוויה. בשיא הייאוש אין שום בעיה, וגם בשיא התקווה אין שום בעיה. הבעיה שאתה באמצע. אם התייאשת לגמרי, אף אחד לא יכול לפגוע בך יותר. להבין שאתה כל הזמן תהיה שהחיסרון הזה, שכמות החיסרון הזה, שאתה חווה אותה, כאילו. אם היית פתוחה ב-100%. היא לא תלוית מה יש לי, מה אין לי, משהו שהוא... אז מצד אחד זה שיא הייאוש, ואז יש לך שתי אלטרנטיבות. אלטרנטיבה אחת להגיד, אוקיי, לא רוצה את המשחק, ואז את מטילה ספק בהכל בעיקרון, אומרת, וואלה, מי אמר בכלל שיש חיסרון, אני בכלל לא מפדילה משום דבר לשום דבר, לא רוצה את המשחק, הוא לא מעניין אותי יותר, הולכת להם שכן, נגמר המשחק, אין שום חיסרון. כל זה אני לא יודעת לעשות את זה. אוקיי, בתיאוריה את יכולה לעשות את זה. תיאוריה, אני מבינה. תראי, כשתגיעי לשם, יהיה לך מקפצה ימינה או שמאלה. אפשרות שנייה להגיד, אוקיי, תמיד יהיה חיסרון, ואני לא מוכ... וזה חייב שיהיה תמיד יהיה חיסרון, כי יש משחק וחייב שיהיה חיסרון. וזהו, ולמען המשחק, זה המחיר שאני משלמת, וזהו. זה המשחק. זה המשחק, לא מתאים לך, אל תשקרי, תלכי, לא תדעי כלום ונגמר המשחק. את לא מוכנה לא לשקר, יש חיסרון ויש משחק. באמת, אבל... זה כאילו שאתה מתחיל לשחק באגו, אתה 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 מתחיל לשחק באגו. לא הבנתי. מתוך האגו? מה מתוך האגו? מתוך האגו שלי? לא, את לא מוכנה לא לשקר. את משקרת, אתם זה שאת אומרת, יש פה משהו ופועם, זה כבר שקר, כי את לא באמת יודעת שפה יש ופועם. כל דבר שאת אומרת זה יש, זה אין, זה כבר שקר. כן, אבל הצורך שלי להבחין ביניהם זה קשור לאגו שלי. של להיות קיימת. כן. כי אם אין הבדל, אז מה זה אני ולא אני? כן. עכשיו. יכול עוד פעם לחזור כן. על העיקרון של ה... איך זה ברור לי ש... איך יהיה ברור לי... שתמיד יש חיסרון... יש משפט לרבי נחמן שמע כזה דבר. אמר, אתם חושבים שאתם מאנשי. התלמידים שלו חשבו שהם חסידים שלו. כי הייתה מחלוקת על רבי נחמן, הוא אמר, אתם חושבים שאתם חסידים שלי, אבל הוא אמר, זה עדיין לא חסידים שלי. הוא אמר, יבוא יום שכל העולם כולו יחלקו עליי, שכולם יהיו נגדי, ואז מי שיהיה בצד שלי הוא מאנשי. זאת אומרת, היום, למרות שאתם חסידים שלי ותוקפים אתכם ברחוב, זה עדיין לא מספיק חסידים, כי לא כולם נגדיכם. אבל ביום שכל העולם כולו, כולם יהיו נגדך, אתה תגיד, אני בוחר את הצד של רבי נחמן, אז אתה באמת חסיד של רבי נחמן עכשיו.
עכשיו, מה השכל שווה דבר? מה השכל שווה דבר? נגיד, יש רעיונות מסוימים שכשאתה שבן אדם שומע אותם, אומר, כן, אני אצמד לרעיון הזה, אבל הוא לא רואה שזה ההפך של כל הרעיונות של העולם. אני אסביר מה אני מתכוון. יש לרבי נחמן משפט שאומר, את זה תקבלו ממני, שלא להניח לעולם להטעות אותו. מכירים את המשפט הזה? רבי נחמן אומר, את זה תקבלו ממני, זה כתוב פשוט בחיי מוהר"ן, שיחות הר"ן, משהו כזה. הוא אומר, את זה תקבלו ממני, אחר כך אולי נמצא את הציטוט, שבן אדם, שיחות הר"ן. כן, מה כתוב שם? תמצא, תביא לנו את הציטוט. אם יש סוף נמר. אין פה. תביא, אבל אתה לא זוכר בעל פה? א', איזה כיף שיש מחשב. שיחות הר"ן, זה יותר, נכון, נמצא. זה אנחנו בשנת 2013, יש אייפון, דור 3. יפה, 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 יפה. מי שיראה את זה בשנת 2040, 50. הנה, תקשיב רגע אחד. את זה תקבלו מאיתי שלא להניח עצמו לעולם. בואו נמצא על איפה המקום המקורי של זה. בסדר, אנחנו נמצא, אנחנו נמצא. ראיתי לו תראה, תמר הבא, תמר הנסות. כן, תמר זה בוא נמצא לכם את זה. אוקיי, מה אני הולך להגיד על זה? מי מבין איך זה קשור למה שאמרתי לפני שנייה? וואלה, עוד נון א', קלטתם? עוד נון א', תסתכלו, העולם הזה אינו כלום, תקשיבו. שיחות הר"ן עוד נון א', העולם הזה אינו כלום, רק למשוך אל התכלית הנצחי. אתה איתנו, אדוני? העולם הזה, אתה רואה פה את העולם הזה? כל מה שיש לו להציע, אינו כלום. אין לזה שום משמעות. מה המטרה היחידה? רק למשוך אל התכלית הנצחית. כל מה שאתה צריך לעשות בחיים, זה ללכת לכיוון התכלית הנצחית. שהיא לצורך העניין להתקרב לאלוהים. עכשיו, ואין להסתכל אם יהיה לו מעות עם לאו. ואתה לא צריך לבדוק, אתה לא כל מה צריך לבדוק אם יש לך כסף או לא. יש בעיה מודק, יש לי כסף, אין לי כסף, אין לי כסף, יש לי כסף. כמה כסף יש לי? יש לי, אין לי, יש לי. ואין להסתכל אם יהיה לו מעות עם לאו. למה אתה לא צריך לבדוק? הבן אדם אומר, אתה יודע, לא בדקתי מה קורה עם הקרן פנסיה, לא בדקתי, תראי, מה אתה צריך לבדוק אם יש לך כסף או לא? מה זה משנה בכלל אם יש לך או לא? אתה אומר, למה שזה לא משנה? אומר לך, כי בין כך ובין כך יבלה את ימיו ושווה, כי בכל מקרה אתה תחיה אותו דבר. למה? אתה יודע מה, כי העולם הזה, כי העולם הזה... אתה יודע מה, זורקים, המזל שלי שיש לי טוב, אתה מעט לי באיזשהו מקרה, יש אז גם איזה שתי חבר'ה... תן לי להמשיך, תן להמשיך. כי העולם הזה, מה הוא מסביר פה, מה ההסבר שלו? כי העולם הזה מטעה אותנו לגמרי. למה? שמראה לאדם כאילו הוא מרוויח בכל פעם ובסוף אינו כלום. כאשר נראה בחוש ברוב בני האדם שעוסקים ועובדים וזה וזה וזה, ובסוף שבאים לחשבון לא נשאר באדם כלום. ואפילו אם משיג את המעות, ואפילו אם אתה כבר תרוויח את הכסף, יקחו לך את הכסף. והכלל ששניהם אין להם קיום ביחד. דהיינו, האדם עם המעות, רק או שלוקחים את האדם מהמעות או שלוקחים את המעות מהאדם. מעולם לא נמצא אחד שישאר עם המעות. מעות הכוונה כסף. אחד שיש לו? מה הכוונה? מה הכוונה? זה לא מדויק פה, אבל לא מדויק פה הפשט, אבל מה הכוונה? הכוונה היא שעוד לא נמצא אחד שהכסף מילא לו את החסרונות. עוד לא נמצא מישהו שרדף אחרי הכסף, אמר, הנה, אני הרווחתי סכום מסוים, לא חסר לי. עוד לא מצאנו את הראשון שהרוויח מספיק כסף כדי להפסיק לרדוף אחריו. או כדי להפסיק לרדוף אחרי גדי. הרי למה אתה לוקח את הכסף מלכתחילה? בשביל שמלך את הרצונות. אם יש חוטות, נוצרים רצונות חדשים שהכסף לא יכול למלא לך. הרי הכסף הרי לא יכול למלך את כל הרצונות. מה הרצון שבטוח כסף לא יכול למלא לך? כסף לא יכול למלא לך את האפשרות להסתדר בלעדיו. אם אתה אומר, כמה כסף עולה להגיע למצב שאני לא צריך יותר כסף? אני לא קשור לכסף. עכשיו, בכל מקרה, עכשיו תראו, אחר כך רבי נחמן אמר, גם הפקרות אין צריכים. לא צריך להיות בהפקרות. זאת אומרת, אתה לא צריך להיות כזה אחד שלא אכפת לו מכלום. אף על פי שבאמת, אצלי לא נקרא הפקרות כלל. רבי נחמן אמר, שימו לב, יש דבר, יש מושג שנקרא הפקרות. מה זה הפקרות? בנם שכאילו אומר, עזוב, לא אכפת לי מכלום, אני הומלס כזה. הפקרות אין צריכים, לא צריך להיות בהפקרות. ואז הוא אומר ככה, אף על פי שבאמת, אצלי לא נקרא הפקרות כלל. בנם שלא אכפת לו מכלום, זה לא נקרא הפקרות. אדרבה, להפך, כשרודף אחרי העסקה העולם הזה, ורחוק מעבודתו התברך, זה הוא מופקר באמת. כאילו אם הוא כל המסוג בזה וזה, הוא מופקר. תראה כאילו באמת לא אכפת לו, לא אכפת לו ממה שחשוב. אף על פי כן, אפילו מה שנקרא אצל העולם הפקרות, דיין מי שמפקיר את כל עסקה העולם הזה מכל וכל ועושה עבודת השם, שזהו אצל העולם הפקרות גם זה הם צריכים, כי יכולים להיות איש כשר בלי הפקרות. מה הכוונה?
הוא אומר, הוא, רבי נחמן אומר, תקשיב, אתה יכול להיות בן אדם טוב ועדיין להישאר בעבודה שלך. אתה לא צריך להגיד טוב, אז מה, עכשיו לא אכפת, אני מתפטר, עוזב את אשתי, עוזב את הילדים, הולך למדבר לג'ונגלים. רבי נחמן אומר, מצד האמת, ההוא שהולך לעשות את זה והולך למערה, הוא אפילו יותר חכם מההוא שממשיך לעבוד. כי מה יצא לך מלעבוד? מה זה, איפה זה מוביל אותך? הוא אומר, אבל אף על פי כן, אתה לא צריך את זה, אתה יכול להישאר לעבוד ולחיות בציביליזציה ועדיין. הוא אומר ככה, הוא אומר, את זה תקבלו מאיתי, שלא להניח עצמו לעולם להטעות. אל תיתן לעולם להטעות אותך, שלא יטעה אותו העולם, כי לא נמצא אחד שיהיה לו קץ וסוף טוב מהעולם. וכל בני האדם שהיו, אפילו אלה שתפסו בידם את כל העולם הזה כולו, היה סופם רע מאוד. וכו' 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 וכו'. ואז הוא אומר, ואז הוא מסביר, מה שהוא מסביר, ומסביר הרבה מאוד דברים. עכשיו, מה, ואז הוא אומר, צריך, או שצריכים לזה רחמנות, או צריך הגיעות ועבודות, עד שזוכה שיעמדו וישקטו שמרי המוח למטה, עד שלא ירצה שום דבר בעולם, ויהיה הכל שווה אצלו. שים לב, לניסוח שלו. אני אבא אמר, או שצריכים לזה רחמנות, משה מתברך, או הגיעות ועבודות, או שצריכים שניהם. שגם תתאמץ, וגם ירחמו עליך. לפני מה? קודם שזוכים, שיעמדו, וישקטו שמרי המוח למטה, עד שלא ירצה שום דבר בעולם, ויהיה הכל שווה אצלו. ואין שום חילוק בין העולם הזה, ובין הקבר, ובין העולם הבא. תבין? עכשיו, רגע, ואז הוא מסביר, הוא אומר, אבל מי שנזדקך מוחו ואין לו שום שמרים במוח, הכל שווה אצלו כנזכר לאל. עכשיו, מה אני חוזר ואומר? עכשיו, נגיד שאתה לוקח כזה טקסט, מה באתי להגיד בזה? מה אתה אמרת? אם אני אומר כזה דבר על השיר, אני אומר, אין לאדם לדאוג אם אין לו מאוד תמלב, כי מן כך ומן כך ובנה נער בשרה. וזה משפט שאתה יכול לדעת שאתה חסיד של רבי נחמן לצורך העניין, וגם זה לא מדויק, כי אתה לא צריך להיות חסיד של רבי נחמן. זה חסיד של האמת, כאילו של החיים, של המוות. לא נכון, כי בצד האמת אתה יכול גם לא בצד השני וזה טוב אותו מידה, אבל אני אומר כזה לא. אתה יכול לדעת שאתה חסיד של רבי נחמן רק לצורך העניין שלי, שלא משנה, של אמת כלשהי, רק כשאתה רואה שכל העולם הוא נגד הדבר הזה ואף על פי כן אתה נצמד אליו. מה אני מנסה לומר? כל המודל הזה שהוא אומר, תקשיב, לא משנה כמה תרטוף אחרי החיסרון שלך, עדיין יהיה לך חיסרון, זה בדיוק ההפך מכל העולם כולו. כאילו כל העולם כולו מושתת על ההפך של זה. כל הביזנס פה, כל העולם, כל, כאילו, כל פעולה שאנשים מדברים, עושים, רוצים, דברים. בוא תלמד איך לעשות NLP, איך להשיג, אף אחד אף פעם לא אמר לך, אף אחד לא אמר, אף אחד לא עודד אותך להיות מרוצה, להיות מרוצה מה שיש לך, אבל מתוך המובן שגם אחר כך יחסך לך באותו מידה. אפילו בתורה משהו. איזה שמח לאדם, השמח בחלקו. אבל מה זה בחלקו? שאלה מה חלקו? למה הוא שמח בלי חומר? הוא שמח בחלקו. זה משפט, אתה יודע, תמציתי מדי, אתה יכול לקחת אותו גם שאתה רוצה. מה שאני בא להגיד, עכשיו תקשיב. המשחק פה של החיים הוא מבוסס על המרוץ אחרי הרצון. אתה אמור לשקר את עצמך, סלש להשלות את עצמך, סלש להטעות את עצמך, לחשוב ששם יהיה יותר טוב מפה, ששם יהיה יותר גרוע מפה, ואז לפי זה לשחק. אבל השאלה היא, האם בן אדם מסוגל גם להשתמש בשכל שלו, בדיסלש, בדמיון שלו, ולראות במו עיניו ב-100% שגם אם יהיה לו את מה שיש שם, יהיה חסר לו בדיוק כמו שיש פה, ושם לא יכול להיות לך יותר רע מפה, ולא יכול להיות שם יותר טוב מפה. ב-100%. ואז אתה יכול לתמרן. כאז אתה רוצה לשחק? אל תחשוב שני מהלכים קדימה, תחשוב מהלך אחד קדימה. מהלך אחד קדימה, אני רוצה את זה, יהיה לי את זה, יהיה לי טוב, זה הכל. אני לא רוצה את זה לזה, לבד זה הכל, טוב, רע, סגרנו את הסיפור. אתה לא רוצה לשחק, נמאס לך במשחק, תחשוב שני צעדים קדימה. נכון, יהיה לי את זה, ואז אני ארצה את ההפך, וזה, אני ארצה את ההפך. אז מה, איך אתה מחליט אם אתה משחק אחד או שתיים? זה כבר לא משנה, זה כבר לא משנה, כי אז אתה עושה את מה שאתה רוצה, זה כבר לא משנה. אחרי שאתה עושה את מה שאתה רוצה, כבר לא אכפת לך איך אתה עושה את זה. אני ממש אמרתי, לפני שאתה עושה את מה שאתה רוצה, יש לך מלא ספקות. אחרי שאתה עושה את מה שאתה רוצה, מה אכפת לך איך אתה עושה? מה אכפת לך לפי מה אתה רוצה? כך שעשית מה שאתה רוצה. עכשיו, כל מה שאמרתי עד עכשיו זה למתחילים. היותר מתקדמים מגיעים למה שאמרתי לך בהתחלה. מה זה אומר בהתחלה? שאתה כל כך חושב על מה שיש שם,
עד כדי כך שאתה רואה את החיסרון שיש שם, ואז אתה חושב עוד קצת קדימה, ואז אתה רואה שאתה רוצה את מה שיש לך פה. זה מה שניסיתי להסביר לו, שאמרתי לו לפי מה שדיברנו... לא, אבל זה לא דומה, זה לא דומה. אתה אמרת לו, אתה חושב שיש יותר גרוע ואתה רוצה את זה. לא, אז אתה לא הבנת. אתה לא הבנת. היה אחד היה בכלא, נגיד, בדימור, אחד מישהו עשה לו רע, אמר, תחשוב שעושים לך הרבה יותר רע, ואז אתה רוצה את זה. לא, אני אתכוון מכיוון הפוך. תחשוב שיש את מה שאתה רוצה, וכשיש את מה שאתה רוצה, כשיש את מה אתה כן רוצה שיהיה, תדמיין כל כך חזק שיש לך את מה שאתה רוצה שיהיה, עד כדי כך שאתה רוצה את ההפך של זה שזה מה שיש לך עכשיו. אתה הבנת? זה צריך דמיון מאוד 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 חזק. עוד פעם, שאתה תדמיין, תדמיין מה אתה רוצה שיהיה, תקשיב, תעצור, מה אתה רוצה שיהיה, תדמיין שיש לך את זה, תדמיין שיש לך בדיוק את מה שאתה רוצה, בדיוק. איך נדע אם יש לך את מה שאתה רוצה או לא? תשובה, כשתפסיק לרצות, סימן שקיבלת את מה שאתה רוצה, אוקיי? תדמיין שלך מה שאתה רוצה, ואחרי שאני רוצה עוד משהו, כן, תשנה. או משהו, תשנה, עד שיהיה בדיוק מה שאתה רוצה. אז אתה יודע מה אתה תראה, אתה תראה שאתה רוצה את מה שיש לך עכשיו. אבל זה יהיה נכון בכל נקודה. נכון. זה רגע, ועד כדי כך, ואי אפשר לפתח דמיון כזה, ולכן הלך עליך. לא, איך? תרגילים בדמיון. תרגילים בדמיון. אבל אתה גם, הדמיון של, לפי הדמיון שלך, זה מה שאתה יכול לדמיין. אתה לא צריך דמיון של... לא, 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 זה חצי נכון, חצי לא נכון. לא? שנייה. זה, אמרתי את זה קודם, אבל זה חצי לא נכון. אין לך עוגה, אז תדמיין שיש לך עוגה. את שמה, תקשיבי. לא, לא, אבל היא שמה, שמה, שמה. באיזו עומש. בדיוק. לא. כן. אני מסביר לך עוד פעם. אני אומר, בדמיון יש לך, אחד, שלב ראשון, תדמיין עד שתראה שיש לך חיסרון באופן כללי. אני אומר יותר מזה, אני אומר שאם אתה נכנס פנימה לתוך ההפך של מה, של מה שיש לך כרגע, אתה תראה שאתה רוצה את מה שיש לך כרגע. כל דבר שהוא בעולם באופן אקסיומטי. אתה מבין מה אני אומר? אם אתה תיקח משהו שיש לך כרגע, אתה תדמיין שיש לך את ההפך שלו, ואתה תעשה את הדמיון הזה מספיק טוב, אתה תראה שאתה רוצה את מה שיש לך עכשיו. עד כדי כך שאתה תתגעגע, כשאתה תדמיין שיש לך את ההוא, אתה כבר תתגעגע, תגיד וואו, אני כבר מתגעגע להם על מה שיש עכשיו. עד שאתה תרצה את מה שיש עכשיו. מי שזה חסר, תסגור שם את הדרך. אין, אני הולך. אה? בסדר, בסדר, כן. אבל זה נכון. איך מפתחים דמיון כזה? איך מפתחים דמיון? קודם כל, תנסה כמה שיותר. שאל את עצמך, מה יצא לי מזה? מה זה ייתן לי? לאיפה זה הוביל אותי? תראה, זה כמו בשחמט, נגיד, כמה מהלכים קדימה אתה יכול לחשוב. אולי אם זה, נגיד, זה הפתרון, אולי יש פתרון ביד אחר? יש לך מה פתרונות, יש לך מה אופציה להמשיך לסבול, זה גם אופציה. לא, אני מדבר מפת... אני רק נתתי לך כיוון למחשבה. ומה עם השלמה שזה מה יש? יש אופציה להיצמד לאמת, אבל תקשיב, תראה, להגיד זה מה יש זה נכון, להשלים עם זה זה אי אפשר. לא, תמיד שאתה אומר זה מה יש, זה כאילו תבוסתנות מסוימת, זה כאילו אתה אומר זה מה יש. אבל אתה לא, אתה אומר זה מה יש, אבל בתת מודע אתה אומר כן, ואין שום אפשרות לנצח את המשחק. אמנם זה מה יש, אבל אולי יש דרך לנצח את המשחק. יש לנו מתאים זה שאני לא יכול לנצח את המשחק. בלב שלם? שאתה לא יכול, שאני לא יכול, שאני לא יודע איך אני יכול, שאני חושב שאני לא יכול. מה יותר מדויק? אה? מה מדויק? שאני? 100% אין פתרון. תמיד יש פתרון. אני חוזר ואומר עוד פעם, בסדר, אז יש גם סבל, כי הדמיון פועל ואומר לך אני רוצה משהו אחר. אני חוזר ואומר עוד פעם, התרגיל צריך להיות כזה. תקח דברים שאתה רוצה אותם, ותדמיין שיש לך אותם, עד כדי כך שכל כך יהיה לך אותם, עד כדי כך שאתה תרצה את מה שיש לך עכשיו. בדיוק בהפוך על הפוך. אבל... כבר השלב הראשון זה כבר פתרון. שמה? כאילו חסר לי משהו. אם אני יכול לדמיין שיש לי את משהו, גם טוב. כאילו אני לא צריך להגיע לעשות כל הסיבוב אפילו. חסר לי, נגיד, אישה. זה נכון, אבל שיש לי אישה. לא, אבל אז שאתה מתעורר למציאות, אתה אומר, כן, אבל לא רוצה מה שיש לי עכשיו. עדיין חסר. אבל השנייה. זאת אומרת, אני יכול לדמיין שיש לי את זה, אבל מה קורה כשאתה יוצא מהדמיון, אתה חוזר למציאות, אתה אומר, אני לא רוצה את זה. בוא נגיד שם אני רואה.
אתה מכיר את הסיפור על ההוא? לא, אבל השאלה בכל מקרה... אתה מכיר את הסיפור על ההוא שאמר שכשהוא ימות, הוא ישאל את אלוהים שאלות מסוימות. ואז שהוא מת, אז הוא בא בחלום להוא ואמר לו, תקשיב, פה אין שום שאלות בכלל, אתה מכיר את הסיפור הזה? אני רוצה להחלק הקודם. מה? למה קוראים לעולם הזה עולם השקר ועולם בעולם האמת? למה קוראים לזה ככה? סתם, זה לא כל כך משנה עכשיו. סתם, לשחק עם זה הרבה משחקים. כי אם פה זה עולם השקר, וכל מה שאתה חושב זה שקר, ושם מגלה את האמת, אז אם אתה לא שם, אתה עוד לא יכול לדעת מה האמת. אז למה ללכת אחרי מה שאתה חושב עכשיו שזה אמת, אם עכשיו זה עולם השקר? טוב, אם שם זה עולם האמת, ופה זה עולם השקר, זה אומר אולי אתה צריך לעשות הפוך מה שאתה חושב שזה האמת. אם אתה חושב, לא, מה פתאום, אבל זאת האמת. רגע, אבל פה זה לא עולם האמת, פה זה עולם השקר. טוב, מה אתה רציתי להגיד? לא, מה שאתה תגיד. לא, אני אומר, גם השלב הראשון זה כבר פתרון. כי נגיד חסר לי משהו, ואני חושב את ה... אני יכול להרגיש בדמיון את החיסרון שיש לי אותו. מה האמת? אתה פתרתי בעיה. מה האמת? אני לא חושב את כל הסיבוב אפילו. מה האמת? שאם היית עושה את הדמיון הזה באופן מושלם, באמת לא הייתה בעיה. אבל מה לעשות? שאתה יכול לדמיין עד גבול מסוים. בגבול מסוים אתה לא יכול לדמיין יותר, ואז אתה מתעורר למציאות שפה. כן, אבל התעוררות למציאות זה בכל מקרה אין לי בעיה, כי גם... לא, זהו שלא. כי אם אתה תדמיין עוד קצת, אתה תראה שם משהו מסוים, רק כשתחזור לפה ילך את הרשימה של מה שראית שם. אם נגיד לדוגמה, היית במופע סטנד, נגיד במופע הקסמים, וראית שחותכים את הבן אדם, ומאוד פחדת, אז אמרו לך, תקשיב, בוא תלך מאחורי הקלעים, ותראה שהוא שם. אז אין בעיה, אבל אמרו לך, טוב, עכשיו תחזור להופעה, אבל גם עדיין אתה לא לחוץ. למה אתה לא לחוץ? אני אומר, כן, אבל זוכר שכשהייתי שם, ראיתי איך עושים את זה. אם היית מצליח ללכת לשם, ואתה רואה שמשם אתה רוצה את מה שיש לך פה, כשאתה חוזר לפה, אוקיי, אז אני רוצה את זה בכלל, אתה רואה את המקום שאתה רוצה את זה. עכשיו, מה היתרון של מה שאני אומר? אז בוא נתחיל במה החיסרון. מה החיסרון של כל מה שאני אומר? מה החיסרון בשיטה של מה שאני אומר? שאם אתה תעשה את זה, אתה תיעלם, כי אז ייגמר לך הרצון, אין שום טעם לעבור מרצון לרצון, כי אותו רצון אתה רוצה. אם אתה דמיין? אם אתה כל דבר, תראה שאם יהיה לך את מה שאתה רוצה, לך חיסרון באותו מידה, ואם יהיה לך רע, זה יהיה טוב באותו מידה. אם אתה עושה את זה יותר מדי, אז ייגמר המשחק. אז כבר אין טעם להתקדם. את רוצה ללכת לפה? לא, בשביל מה יהיה לי שם חסר כמו פה, פה כמו שם, אין טעם, רוצה זה? לא, זה באמת מקום שבאמת כאילו מתקדם, עושה פחות פעולות, כאילו פחות צריך דברים. באופן יחסי, הוא מצד שני מתקדם בזה שרע לו יותר, ומה רע לו יותר, בזה שהוא רוצה יותר משמעות. הוא רוצה יותר משמעות, הוא מתקדם, הוא מצד אחד הוא עושה פחות דברים, מצד שני הוא רוצה יותר משמעות. הוא גם מתרחק מהבית מסוים. צריך לדמיין שיש משמעות. בכל מקרה, מה החיסרון? שאם אתה עושה את זה עד הסוף לא יהיה משחק, לא תהיה תזוזה. ומה היתרון? היתרון הוא שאם אתה עושה את זה, אז תהיה לך את היכולת לבחור איפה אתה רוצה להיות. אתה יכול לספק, אתה יכול... זה הרעיון, שיש לך את היכולת לבחור. אבל אם כאילו אתה רעב, מה... ואתה כאילו תדמיין, כאילו אתה אוכל, הכל בסדר, וזה... אל תעשה את הוויזה. אתה לא הבנת מה יש בוויזה. בוא נגיד שאתה רעב. אם היית בטוח ב-100%, שלא משנה כמה תאכל ליום, מחר תהיה רעב עוד פעם. אני בטוח, מה זה? אתה בטוח בזה? עובדה. בשביל מה אתה אוכל? אני זהה? בשביל מה אתה אוכל? זה התהליך, זה המהלך. אתה תכף הוא יגיע, אני אומר לכם, אני יכול לרשום פתק מה תכף תענה, כי אני לא יודע למה, ככה זה קורה וזהו. נכון? אז אתה מראש רוצה לעבור לתשובה הזאת? אני רוצה להגיד לקיים את המוכמה. זה חלק מהמנגנון, מה זה למה? הנה, המנגנון עושה את זה. כלומר, בהנחה שאתה עושה את זה, מה הסיבה, איזה היגיון שכלי יש לאכול? מדוע שם אתה תהיה רעבות פעם? לקבל אנרגיה, לגוף. אנרגיה למה? בשביל מה להפעיל, שיהיה לך כוח לעבוד, ואז שתהיה רעבות כמה שעות, תוכל לאכול עוד פעם. כן. כדי שאמרת את תשרוד, עד שהיא תקרוס. אתה נהנה מהמשחק. איזה היגיון יש לך? אין בזה היגיון. שמע, החיים האלה זה אבסורד אחד גדול. מצד שני, מה ייתן לך לנוח? עכשיו, דבר שלישי... מה ייתן לך לחיות, מה ייתן לך למות? דבר שלישי, אם אתה מסוגל לדמיין שאתה רוצה להרגיש רעב, מה טוב ברעב? מה טוב בזה שאתה רעב? שתרגיש, לא תרגיש. לא, מה טוב ברעב? שיש לך מוטיבציה, שיש לך רצון, שיש לך תחושת... נגיד שכל הזמן היית שבע. היית מרגיש, רגע, משהו פה לא ברור לי, אני חי, אני לא חי, מה קורה איתי? איפה אני? אין לי מטרה, כבר אין לי סיבה לעבוד, אין לי סיבה לזה. נגיד, עכשיו אני אומר לך, אתה יותר, אתה לוקח כדור, אתה יותר לא צריך לאכול, לא לשתות. כי תענוג, מה זה? בסדר, תענוג, אוקיי, אבל יש עוד כמה חסרונות לכדור הזה. כשאתה לוקח אותו, אתה לא צריך גם יותר קורת גג,
אתה הופך להיות רואה ולא נראה, אתה נהיה הכל יכול, אתה נהיה סופרמן הכל. תן לי, תן לי כדור בראש, למה אתה מקצין? למה אתה תמיד הולך כדור בראש? אבל אתה מקצין, מה אתה כל... לדברים הטובים הלכת, אתה תהיה אלוהים. לא רוצה, אני רוצה רק לא לאכול ולא לשתות. מה תרצה אחרי שלא תאכל אותי של הגיטר? תהיה בעולם, כמו שצריך, לא מפחד בכלום, אני עושה כמו שאני רוצה. עכשיו הוא רוצה לאכול, הוא אומר, רק תן לי לא לאכול ולשתות, זהו. לא. עכשיו הוא לא יאכל ולשתות, אני אגיד, טוב, עכשיו אני רק צריך אפשרות שאני לא צריך לנסוע למקומות, שאני יכול לחשוב במקום ואני כבר שם. אני חשבתי את זה באמת. אתה עושה ככה, אתה מתאים, אתה עושה ככה. נכון, עכשיו הוא יגיד, עכשיו הוא יגיד, אוקיי, ואז אני טוב, עכשיו משעמם, עכשיו מה, אני צריך לחכות עד שהמלצר יבוא? אני צריך לחכות, אני רוצה שכשאני אחשוב שזה יהיה מוכן. אוקיי, מוכן, ואז הוא אומר, רגע, מה עכשיו מה, אני צריך לחכות עד שאני אהיה שבע, ואז אני אהנה מהתחושה של האוכל? אני צריך לסיים לראות את כל הסרט כדי ליהנות מהתחושה, אני רוצה שכשאני ארצה את התחושה שאני אקבל אותה. מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה לבושה. שעכשיו, עכשיו, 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 ברגע הזה, ברגע הזה, ברגע הזה, ברגע הזה, אתה הכל. כל שנייה אתה הכל, אתה רק מדמיין שאתה לא משהו, זה הבעיה, וזה אתה נדפק. זה כל העניין. ואתה כל פעם בורח וחוזר, ובורח וזה וחוזר. ככה זה אני. אני מסביר עוד פעם. אני מסביר עוד פעם. נגיד כשהבן אדם, יהיה לו, נגיד משהו מסוים, ואז הוא יגיד לו, כי אני רוצה לחסוך את המהלך שאני צריך לנסוע. תחסוך את הליסוע, ואז תגיד, אני רוצה לחסוך את הפקקים, רוצה לחסוך את התור, רוצה לחסוך את הלנשום, למה אני צריך לנשום כל הזמן? אי אפשר שאני יכול בלי לנשום, חייב לנשום, רוצה לעבור דרך קירות, אתה יודע, רף תמיד יעלה, הדמיון מתפתח. רוצה לעבור דרך קירות, למה רק בכדור הארץ? אני רוצה לצאת מכדור הארץ, רוצה לראות עוד חוצנים, רוצה לראות כוכבים אחרים, רוצה לעבור מכל מקום לכל מקום באפס אחוז זמן. אז תגיד, למה אני תמיד השמש תקועה לי שם? אני רוצה יום אחד לראות את השמש שם. אוקיי, אתה רוצה להזיז את השמאלה, רוצה להזיז את הימינה, רוצה הרבה דברים. אז תגיד, אני רוצה שכל מה שאני ארצה שיקרה מיד. ואז בסוף אתה תרצה לא להיות קיים. ואז זה לא מספיק טוב, כי אתה אומר, לא, אני רוצה שמה שאני ארצה יקרה לפני שרציתי אותו. למה? כי אם אתה אומר, הוא קורה אחרי שאני רוצה, אז היה לי דיליי, היה לי המתנה ששנייה אחת סבלתי. אני רוצה שמה שאני רוצה יקרה לפני שרציתי. ואז זה קורה לפני שרצית, ואז אתה אומר, רגע, עכשיו אני מבואס, למה? עכשיו אני כבר לא יודע שקרה מה שרציתי. אז אני רוצה להרגיש את החיסרון. אז אתה רוצה שיקרה דברים נגד רצונך? איזה היגיון יכול להיות בזה? אם זה נגד רצונך, אתה רוצה יותר רצונך? אם זה רצונך, אתה רוצה שנגד רצונך? עכשיו, אתה בראש שלך יש לך פנטזיה. שאם אין לך את זה ואת זה ואת זה, ואל תשחק אותה שאין לך פנטזיה. שאם אין לך את זה ואת זה ואת זה, יהיה לך טוב. אבל אתה אומר, כן, כמה טוב פה זה יהיה. אבל אם אומרים לך, עכשיו קח את כל הקופה כולה, הכל. אתה יכול להחליף את אלוהים, הכל אתה יכול לעשות, הכל. אתה אומר, אין, אני שולט, אני מעניש את האור, מה הוא, אני גובה את החוב, מה הוא פה, הכל מסוגר. אתה מבין? גובה את החוב, ואחר כך אומר לו, לא צריך את הכסף שלך, קח, ניתן להם זה חזרה, אתה מבין? זה כמו שתגיד, חיה לנצח, אבל הכל זה הכל, אבל הכל זה בגלל שאין לך דימה מספיק חזק, למה? כי אתה אומר, אם אני אלוהים, אני גובה ממנו את החוב, ועוד אחר כך אני זורק את הכסף חזרה, אומר, תורן, לא צריך את הכסף, רק עצי בשביל הפרנסים. אבל זה אלוהים שלא מדמיין שהוא אלוהים, למה? כי אם אתה אלוהים, זה אומר שאתה גם שולט בו. אם אתה שולט בו, זה מטופש לגבות ממנו את החוב. כי זה אומר שזה שהוא לא רוצה לשלם לך את החוב, אתה רוצה. אז אומר, מה, אני כאילו, בוא אני אגיד לו לא לשלם את החוב, ואז אני לגבות ממנו את החוב בשביל להוכיח לעצמי שניצחתי את עצמי, כאילו, מה, אני משוגע לגמרי. זה אלוהים בהר סיני, שאמר לה, זה, אל תעשו לכם נגל וזהב, עכשיו הוא רק הוא הולך להניש אותם, הוא מניש אותם עם זה, משהו רצה. פיתה? הוא הסביר לך חכם יום בפסקה. זה מה שאומר. זה מה שאמרתי, זה מטופש לגמרי. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד עוד פעם, יש פה שני... עכשיו, ביום-יום, חלק מהתרגיל שאתה יכול לתרגל עם עצמך, שהתרגיל הזה תלוי הרבה בהבנה וגם בדמיון, או הבנה שמבוססת על דמיון, דמיון שמבוסס על הבנה, זה שאתה לוקח משהו שחסר לך, ואתה אומר, בוא ננסה לראות איך אני יכול, במקום לשנות את המציאות, או לא, או לא, לא לרצות אותה, או לרצות אותה, באמצעות שינוי הרצון. תמתין שנייה, תמתין שנייה. נגיד שאתה קם הבוקר ויש משהו במשך יום שאתה לא רוצה אותו. אינסטינקטיבית, המוח שלך אומר לך, אוקיי, בוא נבדוק איך משנים את המציאות. עכשיו יש פה אפשרות הפוכה. בוא תגיד לעצמך, איך אני יכול לשנות פעם, בוא נשנה את הרצון שלי. למה צריך לשנות פעם את המציאות? אני אשנה את הרצון. עכשיו, איך אתה משנה את הרצון? בשתי דרכים אני מביא. דרך אחת, על ידי שאתה אומר, קודם כל בוא נראה שאני לא ארצה לשנות את הרצון, על ידי שאני אסתכל פנים על העומק של התהליכים, ואני רואה שגם אם יהיה לי את מה שאני רוצה, עדיין יהיה לי חיסרון. בדיוק כמו עכשיו.
להגיד שבכל מה שאתה עושה, כל מה שאתה... תראה את החסרונות. הכל חסרון. יש משהו שכאילו שהוא לא חסרון? עד כדי כך, שלא יהיה אכפת לך, שלא יהיה אכפת, אם נגיד אתה דוגמה בגשם, מה אתה עושה? רץ לבית, נכון? אם אתה בגשם במדבר, לאיפה אתה רץ? אין לאיפה לרוץ, אתה עזר. הוא משמע לי לרוץ ישר, עכשיו הוא עוד על הגשם. זה מזכיר לי שרבי נחמן אמר, אני רואה את כל החסרונות של כולם, כי כולם זה חסרונות. יש עוד היגיון לרוץ, כי אז אתה גם סתם מבזבז אנרגיה, אתה גם מתעייף וגם נשאר עם הגשם. למרות שאתה אומר, אולי תוך כדי שאתה רץ, כאילו אתה מתייבש, כאילו הרוח, כאילו משהו כזה. אבל מצד שני, אתה גם צריך להתאמץ בשביל זה. זה מה יצא לי, מצד אחד ככה, מצד שני, מה התכלית של הדבר? רגע, זה לא קבלה שאתה אומר, אני? אבל, בוא תנסה לעשות משהו יותר גדול מזה. תנסה לעשות משהו יותר גדול מזה. תנסה לעשות ככה, תדמיין שיש לך את מה שאתה רוצה, ותיכנס לתוך זה חזק, עד כדי כך שתרצה את מה שיש לך כרגע. לדוגמה, נגיד שאתה נוסע ואתה מחפש חניה. אחד, האם אתה מסוגל לשכנע את עצמך שאם תמצא חניה, אתה תרגיש רע בדיוק כמו עכשיו שאתה מחפש חניה? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, האם אתה מסוגל לשכנע את עצמך או לראות את האמת שאם אתה תמצא חניה, אתה תרגיש רע מזה שאתה לא מחפש חניה? איך זה יכול להיות? לכן אמרתי לכם, זה יותר מתקדם, עוד פעם. אחד, אם אני אמצא חנייה, 100% יהיה לי חיסרון אחר. אין אפשרות להמשיך טעם בלי חיסרון. מה איך היום ימשיך? חייב חיסרון, נכון? ישלחו אותך למשימה אחרת, אתה תפקידך לבצע משימות, כמו באח גדול, יש לך תפקיד לבצע משימות, תסיים את המשימה הזאת, תביא לך משימה אחרת, תסיים את המשימה אחרת, ככה צריך שהתוכנית יימשך. אתה לא יכול לישון, צריך שיש בבוקר לקום, יש צופים, צריך להסתכל. רגע, שנייה, זה עוד קל לעשות יחסית. תסיים את החיסרון הזה, ואחר חיסרון אחר, וכו' וכו'. עכשיו, ובשביל שגם תרגיש את החיסרון, אתה גם צריך הפוגות של יתרונות, כי אם לא יהיה בשביל, כי אם לא יהיה יתרונות, לא יהיה חסרונות, ולא חסרונות, לא יהיה יתרונות. לכן הבאת גם החיסרון, גם יתרונות, החיסרונות יבואו אחר כך יתרונות, יתרונות יבואו אחר כך חסרונות, כי אם לא, המשחק לא יימשך. חייב שבוע יתרונות, חייב שבוע חסרונות, בשביל שהמשחק יימשך. אבל זה עוד קל להבין. השלב היותר מתקדם מזה, זה תדמיין שאם אתה תמצא את החניה, אתה תתגעגע לרגע הזה שחיפשת את החניה. עכשיו היא אומרת את המצב, למה? כי פה צריך להפעיל דמיון הרבה יותר חזק. למה? כי פה אתה צריך לדמיין לא רק שיש לך את הצורה הספציפית הזאת, אתה צריך לדמיין שיש לך את המהות של הצורה הספציפית הזאת. נסביר עוד פעם. אם אתה אומר, אוקיי, אני אחפש חניה. אני מבין שאחרי שאני אמלא את הרצון הזה, אבוא חיסרון אחר, זה הגיוני. אבל אם אתה נגיד, תגיד ככה, אני מחפש חניה, מה המהות של מה שחסר לי? שנגיד, אני מרגיש חיסרון מסוים. מה יקרה כשיתמלאו כל החסרונות שלי? כשהתמלאו כל החסרונות שלי, אז אני אתגעגע לרגעים שהיו לי חסרונות. עוד פעם, כי אם אתה תלך רק על הצורה, אתה אומר, אז מה, אם אני אמצא חניה, אז מה, אני ארצה עדיין לחפש את החניה? לא. אבל אם אתה תסתכל על המהות של הרצון, ותיכנס לעומק של הרצון, נגיד שעכשיו נמצא את החניה. אוקיי, אבל זה עדיין לא מספק, אני עדיין רוצה חניה במובן אחר, ואם אני אמלא גם את העומק של החניה, ואני... אתה כבר תגיע למצב שתגיד, אוקיי, אני רוצה שיהיה חסר לי משהו. ואז יהיה חסר, אבל נגיד, לא, לא מספיק חסר, אני רוצה שיהיה חסר לי יותר, אני זוכר את היום הראשון שהיה חסר לי, ואמרתי, וואו, אני נמצא חניה, אני רוצה את התחושה הזאת. אז הנה, יש לך אותה עכשיו. וזה הכל בתוך המשחק. זה המשחק. המשחק זה להחליט איפה בא לך להיות היום. אתה יכול עכשיו ללכת למקום של אין הבדל, אתה יכול ללכת למקום של יש הבדל, תבחר. אני פתאום קלטתי. אתה יכול גם לסבול ולא מלא. פעם אחת בדיוק. זה היה הפעם השני. שזה מה שאני עושה. שאני עושה עצמי מניפולציה. של לא להיות ברצון. כדי לא להיות בסדר. אז הבנתי כאילו שאני כן רוצה, אני רק לא מעיזה לרצות. כי אני גם מוכנה להיות בסדר. אני לא אוכלת, כי אני לא רוצה לרוץ אחר כך. לא, אני אוכל. למה? זה פשוט לא מעיזה לרצות. את רוצה, באופן יחסי פחות. הרבה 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 פחות, כדי כך שאני חיה טוב עם זה. אז מה הבעיה? הבעיה היא שאני פתאום מבינה, כי, אוקיי, הבעיה היא שאני מאמינה, כמו שאני מבינה, שכדי להשיג משהו בחיים האלה, אתה צריך להיות בתוך הרצון. צריך לתת לרצון מקום. אני מאמינה. מה ייתן לך שתשיגי את זה? בסדר, אני... לא, שנייה, כי אחרי שתשיגי את זה, אז תוכלי להיות מרוצה מעצמך. אוקיי,
לא, אז עסקתי את זה. אני רוצה משהו, אוקיי? אני בונה לי רצון, אני משיגה את מה שאני רוצה. ואז רגע, רגע, אני חושבת שאני אשיג לי מה שאתה רוצה. אני רוצה. תראי, בסופו של דבר, או שתהיה מרוצה מה שיש לך או שלא, נכון? בסופו של דבר ברור לי שאני אגיע לאותה כמות של חסרון. אם את מתכננת מראש, אם את אומרת, תראה, את בן אדם יכול להגיד כזה דבר. בן אדם יכול להגיד, בן אדם יכול להגיד, תראה, אני מתכנן מתישהו לעשות הרבה מאוד כסף, ואני אומר, אוקיי, ומה יצא לך מזה שאתה עשה לנו כסף? ואז אני אהנה וזה וזה וזה, אומר, ומה אחר כך? ואז אני אהיה מרוצה. אוקיי, אוקיי, ומה תעשה עם הרצונות שעברו לך אחר כך? לא, אחר כך שעברו לי רצונות, אני אגיד שאני כבר לא צריך אותם. אוקיי, זאת אומרת שבסופו של דבר שעברו לך רצונות, אני לא צריך אותם. אז עכשיו תגיד על הרצונות של עכשיו, למה הרצונות של מחר? מה הבדיל בין הרצונות של עכשיו לשם מחר? וזה אותם רצונות. אם אתה מראש מתכנן לרצות המציאות גם אחר כך, למה שלא תרצה אותה היום? אם אתה בכל מקרה אומר לא, גם אחר כך יהיה לי רצונות אחרים. משמע לך לנסוע עד לשם, הרי יהיה לך חסרונות אחרים, מה התכלית של הדבר? כן, אבל יש דרך שאתה עובר, בדרך הזאת קורים דברים, אתה כאילו מוותר על כל מה שקורה. את אומרת, איך אפשר לוותר על הסבל? לא, זה לא משנה אומרת. אני אומרת שכדי להגיע מנקודה א' לנקודה ב', אתה עובר איזושהי דרך. זה שאחר כך עם הצמיחה תהיה עם החסרון הזה. מה נתן הדרך אבל? מה נתן הדרך? דרך לאיפה? בוא נעשה את זה הכי פשוט, כן? רצית איזשהו מקום עבודה, כן? מאוד מאוד רצית או רצית להגיע לאיזשהו הישג מסוים, זה לא משנה מה. אבל עצם זה שהשגת את זה, זה קידם אותך לאן שהוא זנתן לך את החוויה של... זה קידם אותך. נגיד שאת בחדר סגור, אם לך תעברי מפה לשם, שבי ליד הקיר השני, שמירי על הבן הזה שני שלא יברח, את אומרת, אוקיי, קידם אותי, עברתי מפה לשם. כן, אבל לשם הגעתי גם עם עוד איזה כובע, או עוד איזה, כאילו עם עוד איזה... מה נתן עוד כובע? מה זה נתן? בן אדם למד אנגלית. מה זה נתן? זה כאילו... מה זה החיים האלה? אני מסביר לך משהו פשוט. את תהני הרבה יותר בחיים, ולכל הפחות החיים האלה פחות יאימו עלייך, אם את תביני שזה לא באמת משנה כלום. בוא נגיד שהייתי מאוד רוצה להאמין שזה לא משנה כלום. אל תאמיני, מה קשור בלהאמין? להבין, את מתכוונת. לא, אולי. להאמין זה לא יעבוד לך, סתם, להאמין זה יעבוד לך, אבל זה רק כמה שתצליחי להאמין. עכשיו, כל הרגשות חוסר אהבה וחוסר ערך וכל הסיפור, מאיפה הם באים? מזה שאת אומרת, אני חייבת להצליח, כי שם יותר טוב ועוד לא הצלחתי, לכן אני כלום. בסדר, זה לא טוב, זה נכון. אבל למה זה מה שאומר לי את הפרפת? זה לא קשור לזה, אבל זה לא קשור. כי אתה לא באמת, יפה, כי בדברים מסוים, אתה לא, כי אתה לא באמת רואה שאותו פחד בדיוק יהיה לך גם אחר כך. כי אתה לא באמת רואה שאם לא יהיה לך את הפחד, אתה תרצה אותו. הבנת? זה הפער בין התיאוריה למעשי. כאילו מה שהביא אותי זה שביטרתי, אני מבין שכאילו כן הגעתי למקום ש... למקום ש... מה שהבהיל אותך זה שביטרת? כן, מה שהבהיל אותי בהבנה שלי עצמי, למה זה הבהיל אותי? כי הבנתי... כאילו, קודם כל לא נתתי לזה את הדעת, לא נתתי לזה את הדעת, זה המקום הזה. למה זה הביא אותך? למה זה הביא אותי? כי זה נתן לי להבין, נתן לי לראות שהחיים עוברים ואני כאילו לא בזרם, אתה מבין? לא בזרם, ועוד עכשיו בזרם. אני בהרבה מזרם. אם יש רכבת נוסעת, נגיד רכבת נוסעת, ואחד נגיד יושב על המדרגות, ואחד יושב בכיסא, שני נוסעים. אותו דבר. עוד למה את לא בזרם? מה בזרם? במקום אחר, בזרם במקום אחר. במיינסטרים. מי החליט שאת צריכה להיות במיינסטרים? אני לא במיינסטרים. ומי החליט שזה צריך להיות? המיינסטרים. אני מדבר לומר שהם מרגישים לא בנוח שאת לא כמוהם. גם לי זה גורם לנוחות. למה לך זה גורם חוסר נוחות? תראי, בנקודת ההתחלה היית כמו כולם, בנקודה הסופית את כמו כולם, נכון? זה בטוח. כן. אז שנינו מגיעים לאותו מקום, שנינו באנו מאותו מקום. אז מה אכפת לך? תראי, מה לחוץ לך שבאמצע אם כולם מקבלים את אותו מסכורת, מה אכפת לך אם עבדת, לא עבדת? אנחנו רואים פה שני דברים. אנחנו אומרים פה מה, איך רואים אותי, או איך אני נתפסת. ויש עוד אותי, אני עצמי. ואת החוויות שאתה עובר בדרך, בעצם העשייה של להגיע מנקודה א' לנקודה ב'. כאילו, אתה
מה עכשיו המחויב שלה? מה המחויב שלך? המחויב שלך זה אני רוצה את החוויות שבדרך, אני לא מוכן לוותר על המשחק, יש חוויות בדרך. לא יודעת, כאילו המשחק זה החיים. שזה ההפך של משעמם לי. מה ההפך של חוויות? משעמם. שאתה אומר, רע לי מזה שמשעמם לי, אני רוצה חוויות. ואז יהיה לו חוויות, ואז הוא יבין שהחוויות האלה גם באות עם סבל, כי מה זה חוויות? רצונות. רצונות, ולמה באים, ומה ההפך של רצונות? שאין לך רצונות, אין לך רצונות, אין לך מוטיבציה, אין לך מוטיבציה, משעמם לך. ואני אומר, אין לי מוטיבציה, זה אומר שאין לך פחד. אם לא לך פחד, גם לא לך מוטיבציה, אתה תתלונן, למה אין לך פחדים? אין לי מוטיבציה, אני בהרבה דברים. אין לך פחדים, אין לך עכשיו, מה שאתה לא יודע, שאם אתה תלחם הפחדים שלך, וגם אותם תחסל, בכלל לא תהיה לך מוטיבציה לכלום, אתה תמות חי בכלל. אתה חי בזכות הפחדים שלך, אז למה אתה רוצה ללחם בהם? אז מה הגיוני ללחם בהם? זה מה שאתה אומר לכולם. כאילו, זה לא עניין להשיג את הבחורה או זה. אם הייתי באמת מרגיש שאני סובל ויש לי פחדים שאני אשאר לבד, וכאילו אני אהיה כזה מסכן או זה, אז בשנייה וחצי, אז הפחד היה לוקח אותי להשיג בחורה. אבל יש פה בעיה רצינית, הרי אתה קיים בזכות הפחד, ואתה מצד שני מנסה להיפטר ממנו. נגיד שאתה מפחד מזה, שאל אותי לבד, ואז אתה מנסה להיפטר מזה, אבל אם אתה תיפטר מזה, יהיה עוד יותר גרוע. כי אז אתה לא תהיה קיים. אבל למה אפשר למחוק את עצמי? ולמה כאילו, ואם אחרי פתאום תגיע איזה מישהי, ואני כן אתאהב בה, ויהיה לנו כן בסדר, אני אזרום איתם סבבה, מה? אבל בסוף אתה תעלם, אם הכל יהיה סבבה, אתה תעלם, אתה לא תדע כבר שטוב, אתה לא תדע כלום, חייב שיהיה גם רע. יהיה, עצם זה שאני עם מישהו, זה כבר רע. צריך כאילו להיות איתו, לתת לו, לקחת מנוח. למה גן עדן זה המקום הכי גרוע שיכול להיות בעולם? בפרט גן עדן של דתיים. למה? תגדיר, מה זה גן עדן של... מה זה גן עדן של דתיים? עולם שכולו טוב. למה גן עדן זה אחד המקומות הכי רעים שיש בעולם, אם לא המקום הרב ביותר בעולם, וגם לא מוסף דווקא של דתיים? אסביר למה. כי בדת, גן עדן זה נחשב למקום מושלם. העולם הבא זה מקום מושלם, צורה מושלם. והדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך, זה לקבל את מה שאתה רוצה ולראות שזה לא מושלם. לא, אבל הם אומרים לך שזה מושלם. אז מצד ההגדרה שלו זה יהיה מושלם. האדוני המלומד, אין אפשרות למושלם. אם טוב לך שם, הסימן שלא מושלם. אם טוב לך, זה ביחס לרע לך. אז אם לא עזרה לך, זה לא מושלם. אתה הופך להיות אלוהים, חלק מאלוה. וזה טוב או רע? אין טוב או רע. אוקיי, זה לא מושלם, אמרתי. אז זה לא טוב ולא רע, אז למה להגיד שזה יותר טוב? אבל נעשים פה בהגדרה מילולית. אם מישהו יבוא בישראל משחק, מי שלא בישראל משחק יגיד לא, מדובר על טוב, שהוא טוב שאנחנו לא מבינים אותו. ואין שום דבר שדומה לו פה בעולם. אז למה החלטת שזה כל כך טוב? אולי זה רע בכלל ואתה לא יודע? לא, אבל כשתהיה שם אתה תדע שזה טוב. איך, מי אמר לך שכשאני אהיה שם אני יודע שזה טוב? כי זה מאלוהים. אם אתה אומר שזה טוב, שאתה... ברמת ההיגיון, גן עדן זה המקום הכי גרוע שיכול להיות על האדמות. למה? למה? כי אם יהיה לך את זה ואתה תראה שעדיין יש לך חסרונות, אתה אומר, מה? כל כך הרבה התאמצתי, כל כך הרבה, עדיין חסרונות, לאיפה מה אני אשאף עכשיו? הרי בעולם הזה אתה אומר, בגן עדן אין לי טוב, מה תעשה בגן עדן שיהיה לך חסרונות? מה אז תעשה, תגיד טוב, איזה מצוות עושים כדי לעבור לגן עדן אחר? אין גן עדן אחר, נגמר. מה תעשה אז? הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אישית, הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אישית, אם אתה תקבל את כל מה שאתה רוצה. למה? כי היום עוד יש לך תקווה שאם יהיה לך את מה שאתה רוצה לך טוב. כשאתה תקבל את כל מה שאתה רוצה, אתה בעצם תגיד, מה, יש לי כל מה שאני רוצה ועדיין לא טוב לי, בכלל הלך עליך. אבל יש פה לכאורה סתירה גם, כי אם יש לי את כל מה שאני רוצה, אז איך יכול להיות חסר לי? זה את כל מה שחשבת שאתה רוצה. כל מה שאתה רוצה לא יכול להיות לך אף פעם. מה? את כל מה שחשבת שאתה רוצה, את מה שאתה באמת רוצה לא יכול להיות לך אף פעם. אתה רוצה להיות אלוהים, אי אפשר, אי אפשר. אתה לא מושלם, אתה קיים, אין אפשרות. אתה והמציאות השני ההפכים, אתה לא מושלם. את מה שאתה באמת רוצה, אתה לא יכול לקבל. עכשיו. מתי זה טוב לרדוף אחרי המשחק, אם אתה יודע מראש שגם אחר כך אתה לא תהיה מרוצה ב-100%. אז אתה משחק, אתה בא, כן, טוב לי, לא טוב לי. אבל אם אתה חושב שיש לך טוב ב-100%, זה הכי גרוע שיכול להיות, כאשר אתה תקבל את זה, גם איבדת את התקווה. ואז אולי, דרך אגב, אוקיי, עכשיו, למה גן עדן זה המקום הכי טוב שיכול להיות בעולם? כי אם תאבד את התקווה, בדיוק, אם תאבד את התקווה, תגיד, מה? גם פה יש חיסרון? חייבים למצוא משהו אחר.
ואז אתה יכול להיכנס פנימה לתוך השכל של עצמך, ומי אמר בכלל שיש חיסרון מלכתחילה? ואז אתה בודק, השכל שלי אמר, מי אמר שהשכל צודק? אז השכל לא יכול לפתות אותך להגיד לך, תקשיב, אתה יודע, אם אתה לא תקשיב לי, יהיה לך רע, מה יהיה לי רע? אני כבר יודע שרע, בכל מקרה, אתה לא יכול לעשות יותר רע, לא יכול לעשות יותר טוב. כן, אבל אם ככה וככה, כבר לא לך ככה וככה, מה עצמי ככה וככה, גם שם יש לי חיסרון. אז אתה כאילו משוחרר, ואז אתה יכול להמריא החוצה. מה קורה לי לפעמים? מה קורה לך לפעמים? אני לפעמים נכנס לתוך הסרט שלי, כאילו, אני כאילו... כי למרות שכאילו באיזשהו מקום אתה מסתכל, אם אתה מצא להסתכל מבחוץ, אתה רואה שאין הבדל, מה זה משנה, הוא ייתן, לא ייתן, ידעב, לא ייתן, הוא ייתן לי את הכסף, לא ייתן לי את הכסף. אבל פתאום אתה כאילו נכנס לתוך זה, ואתה שוכח את עצמך, אתה כאילו נכנס לצד אחד, אתה נכנס לסיפור, אתה מזדהה עם הסיפור. זה טוב. ומצד אחד אתה פתאום, שנייה, אני אומר את זה. איזה היגיון יכול להיות שמישהו ירצה שהמציאות תהיה נגד רצונו? איזה היגיון יכול להיות שמישהו ירצה שהמציאות תהיה נגד רצונו? אם לדוגמה, הכל היה כרצונו. זאת אומרת, אם היית יודע בוודאות של 100%, אם אתה היית יודע בוודאות של 100% שכל מה שקורה בעולם קרה, קורה, יקרה, זה הכל רצונך האישי. הייתה לך תחושה מאוד טובה, נכון? היית מתענג עליה שחבל על הזמן. ומה קורה אחרי שזה היה ממצא את עצמו? מתאמבל. לא, אה? אני רוצה שיגיד... הייתי אומר לעצמי, רק שנייה, שנייה, איך קבעתי כמו שקבעתי, כמו שאני רוצה, כמו שאני אומר למיקור. אין, הגעת למסקנה שהכל כרצונך. לא, תגיד רק שמה שנייה לעצמי. אז היית אומר, אני כבר מת שיהיה משהו נגד רצוני, שכבר יהיה לי קצת רע, שיהיה לי איזה משחק, שיהיה אקשן, שיהיה משהו. אז יהיה כזה דבר. אז מה עשה אלוהים? שאני יוצא, אני יצא. כן, אבל יש בעיה. אבל אתה צריך להיות מקצוען בלשקר. אבל יש סיכוי שאי פעם אני לא אשתעמם ממה שאני לא אגיע, שלא יהיה בעיה. כן, אז מה עשה אלוהים? אז מה עשה אלוהים? אלוהים אמר, אני עכשיו עברה, אני אקח את עצמי, אחלק את עצמי להרבה מאוד חלקים, אני אגרום לחלקים האלה לשכוח שאני זה הם, הם זה אני, אז הם ינסו להיות אני, ואז אני, בעצם יש מישהו שמנסה להיות אני, ואני מנסה להיות הוא, וכו' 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 וכו'. אז אחרי שהוא יהיה אני ירצה להיות אני, וכו' וכל הזאת. הם משחקים זה, כמשחק הכיסאות, שהוא יצליח להיות הוא, זה יהיה הוא. איך הוא עשה את זה? כל יכול. שאלה? כן. החלק הקודם, לגבי לדמיין את מה שאתה רוצה, ואז כל מה שזה אומר. עכשיו, השאלה שלי, כי פעם הקודמת... אין לך כוח לדמיין? יש פתרון לזה, תבין. אם אתה תבין שזה ככה, אתה לא רוצה שלא לדמיין. רגע, אז... רגע, דקה, שנייה, דקה. למה דקה? למה דקה? 3 דקות, למה דקה? אני רוצה כי אני הבנתי, כאילו, הבנה אחת הבנתי, בגלל שאתה תראה את כאילו, אתה תקבל את מה שאתה רוצה, ואז... כאילו, אתה חווה את זה, ואז כי ישמם לך הצורה הזאת שאתה רצית אותה, ואז תתגלגל לצורה הפוכה. למה אתה רוצה את הצורה הנוכחית? כי אתה תתגלגל לצורה הפוכה. זה שכל שאני מנהל. באופן יחזיר. אז זה מה שאני קודם, אבל עכשיו אני שמעתי ממך משהו אחר. ש? לא שאתה מרוצה מצד שאתה... בגלל שלא היית בצורה הזאת, אתה תרצה את הצורה הזאת? בגלל שתרצה את הצורה הזאת באמת. לא הבנתי, למה? תסביר, למה שאתה רוצה? לא יודע, זה מה שאני מנסה להבין. אה? זה מה שאני מנסה להבין. אז לא הבנתי מה אמרת. מה אמרת שהבנת אחר כך? אני הבנתי שזה משהו אחר, לא מה... מה משהו אחר? תסגנן את זה כשאלה, מה משהו אחר? מה אתה רוצה להבין? אני רוצה להבין מה הסיבה שאם אני אדמיין את ההפך, עד מיצוי ההפך, באופן טוטלי, מה הסיבה שאני ארצה את המצב הנוכחי? אתה תרצה את המצב הנוכחי כל זמן שתרצה להיות קיים. אם לא תרצה להיות קיים, אתה בכל שלב אתה יכול לצאת למשחק, אתה לא רוצה כלום. אם אתה רוצה להיות קיים, אתה מחויב לרצות את ההפך. למה את ההפך דווקא? אני אסביר לך. אם אתה נגיד נמצא במקום מסוים, פה. אתה רוצה להגיע לפה. באותו מידה אתה יכולת לרצות להגיע הפוך. נגיד שרע לך, מישהו רב איתך נגיד. אתה יכולת עכשיו לרצות שני דברים, או שמישהו יריב איתך יותר, או שמישהו יריב איתך, או שמישהו אהב אותך, נכון? שני ההפכים שלו, נכון? רגע, מישהו רב איתך? הלאה. יש לך שתי אפשרות לרצות את זה. עכשיו, אתה צריך לרצות משהו, שלחו אותך למשימה, תרצה משהו. אוקיי. אתה עכשיו יכול לרצות שני דברים, אחד לרצות שיריבו איתך יותר, אחד לרצות שיריבו איתך פחות, נכון? עכשיו, כדי למלא את המטרה שתרצה משהו, זה משנה אם תרצה שיריבו איתך פחות או יותר? לא, יפה. מה אתה רוצה? שיריבו איתך,
פחות. אם יריבו איתך פחות, מה תרצה? עוד פעם יש לך או שיריבו איתך יותר, או שיריבו איתך עוד יותר פחות, נכון? יפה. באיזה שלב אתה תרצה שיריבו איתך? בשלב שתגיע לקצה האחרון, שבו אף אחד לא רב איתך יותר בכלל, וכשאף אחד לא רב איתך יותר בכלל, ואתה עדיין צריך רצון, עכשיו אתה צריך להסתכל רק לשם, אני רוצה שיריבו איתי יותר. מה אתה? בן אדם בריא. בכל כמה זמן? אתה בריא? אתה בריא? כן. מה אתה רוצה? אתה חייב לרצות משהו, נכון? נכון. יש משחק שחייבים לרצות בו, אוקיי. מה אתה רוצה? להיות יותר חולה או יותר בריא? יותר בריא. יותר בריא, יפה. אם תהיה יותר בריא, מה אתה רוצה להיות יותר בריא? לא. כן. כן. אם תהיה יותר בריא, כן. אבל יש רף מסוים, שאם תהיה 100% בריא, שם מחויב שתרצה להיות חולה. ואם נצליח לדמיין שאתה 100% בריא, אז אתה חייב, ואז אתה לא רוצה, ואז אתה רוצה להמשיך להיות קיים, ואז אתה מדמיין שאתה רוצה להיות חולה, לא, אז כבר עכשיו אני חולה. אתה יכול לוותר, אתה יכול בכל רגע נתון אתה יכול להפסיק את זה, אתה יכול להגיד אוקיי, מוכן לוותר על הקיום, ואז אם אתה מוכן לוותר על הקיום אתה צריך לשאול את עצמך, אני בטוח שיש פה משהו, מה אני יודע באמת, ונגמר המשחק. כי אם אתה באמת לא מפחד לא להיות קיים, אתה צריך לשאול את עצמך מה אני יודע, יגמר המשחק, אתה לא באמת יודע שום דבר, אתה לא באמת יודע, אתה חושב. אוקיי, עכשיו, לעומת זאת, מאחר שאתה רוצה להיות קיים, לכן אתה תמיד תרצה את ההפך. עכשיו, אלא מה, שיש לך שני הפכים, אבל בקצה אתה חייב לרצות את מה שיש לך עכשיו. אתה יכול להסתכל רק על מה קורה שני הפכים. אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב את הנוסחה, אני מסביר לך עוד פעם. אתה נמצא, יש לך 100 שקל, בסדר? אתה חייב לרצות. מה אתה מעדיף? לרצות שיהיה לך פחות או לרצות שיהיה לך יותר? יגיד יותר. יותר. יש לך 1,000, מה אתה רוצה יותר או פחות? יותר. יותר, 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 יותר. יש סכום מסוים. שבו אתה כבר מתחיל לשקול את ההפך, אתה אומר, אולי היה יותר טוב שלי פחות. נכון. יש סכום שזה כבר מתחיל להתהפך. אתה מבין? סכום מסוים, באיפה זה בטוח אתה רוצה פחות? כשאתה בקצה הסופי, כי שם כבר אין לרצות יותר. אי אפשר לרצות יותר, כי אני במקסימום. אז כשאי אפשר לרצות יותר, אז אתה בטוח רוצה פחות. כאילו הרצון יאבד לי, כאילו כבר לא יהיה לי משמעות. כי לא תהיה קיים יותר. גם זה מתחזק את הטוב והרע, לא? מתחזק את כל המערכת. בלי זה אין קיום, אין מערכת, אין משחק, אין כלום. זה כאילו שאתה מגיע לשלמות. אני כל הזמן... 100% כאילו שאתה מגיע. אתה כאילו מגיע לנקודה של 100%, ואז אתה... ואז בשביל להיות קיים, אתה חייב ללכת הפוך. אני מקווה...